עכשיו בכל חי. מוצא שחי. עם מנחם דוקר. לילה טוב לכם, מאזינים יקרים, וברוכים הבאים בשידור חי למוצא שחי. לילה הילולה של הבבא סאלי, בדרך כלל עכשיו אלפי מכוניות ואנשים, אבל כמובן בגלל הקורונה כולנו מתפללים בבית, מדליקים נר, כל אחד עם משהו רגיל לעשות. שידור חי של מוצא שחי, סיימנו את הכל הבא הפרק הזה. עוד מעט יש לנו כאן, כמו שהבטחתי, לילה מדהים וארוך. הכוכב הגדול היום באמריקה, קוראים לו יוסף ניוקאם, בהפתעה גמורה לאחר האלבום שני, עם האלבום הראשון, Thank You השם, מוציא אלבום מצוין ממש, וניוקאם יהיה איתנו כאן. הוא בעצם הקרלי בחבא, פחות או יותר, עם המסרים שלו, ובאווירה מאוד מאוד מעניינת ומרתקת, יוסף ניוקאם בראיון וידאו, רדיו, ראשון מסוגו, זה יקרה עוד מעט. בחלק הזה של השעה אנחנו נערך פה באולפן בחור שהוציא את אחד הקליפים המדהימים והמרתקים שאני ראיתי במוזיקה שלנו, עם שיר פצצה, ואנחנו מארחים כאן את אותו מוטי וייס, אבל קודם כל נגיד תודה רבה לצוות שלנו, ליעקב בלוך שערך ומפיק אותנו, לטכנאי האודיו, אורי כהן, וטכנאי הוידאו, מוישי כאן, אפשר לצפות לנו גם באתר כל חי. ואנחנו שמחים לומר עכשיו, לילה טוב, ליהודה גרובייס שבא להתארח אצלי. גרובייס! שבוע טוב, גיטבוך, מנחם. בתור במאי, תשמע, בוא נעשה פה משהו לא רדיופוני שנייה. זה אולפן חדש שהתקינו לי פה בבית בשביל הקורונה, אולפן וידאו להשלמות וכאלה, אתה יודע, לא. מה חסר פה? תאורן לא טובה, שרוף, מצלמה, מסך? בוא תהיה דוגרי, תגיד מה, מה אתה חושב? קודם כל יש כוכב במרכז, אז הכל שטויות מסביב. זה, זה, אני רוצה להגיד לך, זה הכל, זה הכל עניין של יחסית. אותי לימדו אם יש תוכן, אז הוויזואליה זה מקום שני. אבל עדיין? וקודם, כן, נדבר על זה, נדבר על זה. קצת תאורה מלמעלה, יש כאילו טופ לייט חזק מדי. מה, התאורה הזאת נסגור אותה כאילו? עכשיו, לא, עכשיו זה כבר הגזמת לגמרי, אבל אולי להניח אותה קצת, אבל... אבל שמו לי פסקט פנסים מולי. בסדר, דברו איתי, בשביל זה אני פה, בשביל זה אני פה, אני אשמח, גם אם צריך להגיע אליך. גרובייס, עם ישראל יודע שאתה גדול הבמאים, שחקן אדיר של התרבות הדתית, ובקול הבא ראינו אותך גם יודע לשיר. עומד, תספר למאזינים למה אתה פה, כי אתה הולך להודיע כאן על פרישה, אבל לפני הכל בואו נזכר בך מהקול הבא. שימו לב, גרובייס. סיטי ג'רוזלם. המתמודד הבא שאני מזמין כאן אל המסעית שלנו השקופה, קוראים לו יהודה גרוב... גרובייס? יהודה גרוב... או, יש לו את השם של הבמה, יהודה גרובייס, איזה יו... יהודה גרובייס! זה אתה! יהודה גרובייס! ממציא הסרטים החרדי, האיש שהמציא את עולם המולטימדיה במגזר, והצליח גם לעבור אחרי זה לצילומים ולעריכות, אחי, אתה מציא את עצמך מחדש, מה אתה עושה פה? האמת שאני נמצא פה בקונטרול ביחד עם אסף, ופדידה אמר בוא נעשה קטע ונעלה אותך לשיר. אבל זה מתיחה, פורים או אמיתי? אני לא יודע, תראה, אני אגיד לך את האמת. כשהייתי ילד וגדלתי, היה לי חלום להיות זמר. אפילו עשיתי להקת חתונות, אבל לא הייתי טוב. בוא נגיד את האמת, לא הייתי מספיק טוב, אז נטשתי את החלום. בשנה האחרונה, לכבוד הבן שלי, שהוא מתופף, ילד מתופף, אז אנחנו עושים, אני כאילו מנגן בשבילו, אז גם התחלתי לנגן על גיטרה, לא... עדי. לא סינגולדה. לא רחוק מזה, תדע, עדי כבר עוד מעט השחט אותי על ה... לא, זה בשביל הליווי. אבל רגע, כן. אנחנו עושים, אני צריך לדעת מראש, כולנו אוהבים אותך ואתה בורג דומיננטי מאוד בעולם הוויז'ואל החרדי ופרט בקול הבא, האם אנחנו צריכים לשפוט אותך אמיתי או להיות מלוקקים? בוא, אמיתי. אני חושב שאתם צריכים לסלוח לי ולהגיד פשוט ש... לא, אם אתה טוב, אתה טוב. לא טוב, לא טוב. לא, אני לא טוב, זה אני יודע. מה אתה הולך לשיר? קצת מודעות עצמי, אני מאמין. אני מאמין, איזה? כן, אתה עוד מה תשמע. יאללה. כמה גרסאות יש לדעת? בואו, 4,000. כן. רבותיי, יהודה גרובייס, בבקשה, הוא ולא אחר. כן, הוא ולא אחר. טוב, אז זה גרובייס, כאמור, כולם זוכרים את הקטע מהקול הבא. ואנחנו עכשיו מארחים אותך כאן באולפן, ואני חושב, כך קיבלתי, שאתה עומד להודיע כאן על הפרישה. התאורה יותר טובה ככה עכשיו, או... קצת יותר, אבל בואו נתמקד בזה אחרי זה כמו שצריך. טוב. יאללה, גרובייס, האם אתה מודיע פה על הפרישה מהמוזיקה? קודם כל לא ממש חזרתי, ואז כמו שאמרנו, באמת זה לא הדבר שלי, לא בזה אני מתעסק. אני כבר הרבה מאוד, 23 שנה עוד מעט, עוסק בסרטים. ב7-8 שנים האחרונות, לא הוצאתי סרטים, בגלל הצריבות, העתקות וכו' וכו' וכו'.
והדבר הזה התבשל אצלי כמו איזה פרימוס, אתה יודע, על אש קטנה עוד ועוד ועוד ועוד. עכשיו בקורונה, שכולם תקועים בבתים, והפניות אליי היו כל כך הרבה, אז אמרתי, אני אחכה למוצש אצלך, וששם אני רוצה להודיע שאני חוזר. ואני... מה? כן, אני חוזר, זהו, הגיע הזמן, בתור אולי השדרן שתמיד יודע תמיד לדחוף, המפרגן הכי גדול באמת, חוץ ממה שיש לך את הזכויות שלך, בפני עצמך חסיד ישקעת וכל כך הרבה, גם אני נמצא פה, אני אמרתי להם, אני לא רוצה לשבת על כיסא, על הכיסא שלך, קצת כבוד לתת. אמרתי, תנו לי בתור זה, באמת, אני חושב שאצלך בתוכנית זה המקום להודיע, חברים, אני חוזר, אני הולך לצאת עכשיו בקרוב עם סרט יוסה לקמצן קדוש. וואו. בעיבוד באמת... הסיפור שקרליבך סיפר? אז זהו, שאנחנו התחלנו, התחלתי, אני נורא, נורא אוהב את הסיפור מקרליבך, כמובן, כולם מכירים את זה, והתחלנו לעשות תחקיר ביחד עם, עם התסריטאים וכו', והסתבר קודם כל של הסיפור הזה, יש שלוש גרסאות שונות. יש אחד... כאילו מי שזה לא היה ולא נברא אגב. זה על כל הסיפורי צדיקים, יש כאלה שאומרים ככה. הייתי מרב נויגר של שם, הוא אומר, אני לא יודע איפה הקבר נמצא, משהו כזה, לא יודע, הוא... בסדר, אני אומר, אבל יש, אתה יודע, יש הרבה מאוד, גם הגולם מפראג כנראה ברור לא היה. לא, ברור. ויש כאלו, אומרים בשם אדמורי חבד, אם אני חושב האדמור הזקן, שהוא אמר שמי שמאמין לכל הסיפורי הצדיקים הוא פטי, ומי שלא מאמין הוא כופר. אתה צריך להאמין, אתה צריך להאמין שזה יכול להיות. זה בכלל לא משנה. החסידות והיהדות בנויה על סיפורים, למען תספר, והגדת לבינך, כל הדברים האלו זה החלק המשמעותי, וזה באמת מקנה עירת שמיים, ובאמת בסרטים שלנו גיליתי לאורך זמן, התחלתי להכיר את הדור השני, אתה יודע, אני היום באמת מסתובב בכל מקום, ואומרים לי, גדלנו על הסרטים שלך, עכשיו תמיד זה היה נשמע לי כזה, איזשהו סוג של מחמאה וסבבה, פתאום נפגשתי עם אנשים, באמת ש, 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 שאנשים... רציניים, אנשים שכבר שנים נמצאים, אתה יודע, הם היום בגילאי 20, ועוסקים בזה, והם אומרים לי בדיוק את הדקה, מאיזה סרט, מאיזה שוט הם חזרו, ואני אומר לעצמי, אני חושב שאם יש לי כזאת השפעה, והשפעה טובה, על הדור הבא, אז אין לי את הזכות, אין לי את הפריבילגיה לבוא ולהגיד, טוב, אז אני אעשה לביתי, אני עושה הרבה מאוד לייבים, והופעות, וכאלו, אני אמשיך לעשות את זה, כי מזה אני מתפרנס ומסרטים לצערי אין פרנסה. אבל לחזור לפחות עם הנשמה לתוך הסרטים, אני חושב שזה חובה. ובעצם היום, אצלך, כאן, אני גאה ומאושר להגיד שאני חוזר. תשמע, גרובייס, זה באמת התרגשות, כי כל מי שאנחנו מכירים צפה לפחות בסרט אחד שלך, גרובייס, גדל על הסרטים האלה, ואתה גם יודע, בגלל כל הניסיון והלייבים כמו שאתה עושה, אתה גם יודע לעדכן את זה להיום. זאת אומרת, לתת את זה באמת מעודכן וחדשני, כדי שבאמת גם הדור הצעיר שהיום כבר רגיל יותר, שהוא גם יתחבר למה שאתה יודע לעשות. כן. כמו שאמרת, אני תמיד מנסה, כי אני נמצא בענף שהוא נורא נורא דינמי. וזה, אתה יודע, שיא הטכנולוגיה, הכל מתעדכן, והדיסקים, ה-DVD, הקלטות, הקלטות ודאי לא רלוונטיות, אבל אפילו ה-DVD, שהיינו מוכרים את הסרטים שלנו, כבר אין, בלפטופים אין אפילו אפשרות להכניס את זה. ובאמת הלכתי לאונליין, ולקחתי את זה עוד צעד אחד קדימה. בעצם בניתי אתר שאפשר שם לראות את, את כל הסרטים בגרובס.com, אבל בעיקר אני אמרתי לאנשים האלו, הרי צורבים אותנו וגונבים אותנו ומעתיקים אותנו, וזה גזל. אבל אנשים אומרים, אז תן לי אפשרות. אז אני אומר לאנשים, בואו אתם, שימו יד, תקנו את הסרט מראש, זה הכל. תקנו את הסרט מראש, וככה נוכל להמשיך לחזור לעשות סרטים. כמו הדסטארט כזה. סוג של בדיוק, בדיוק. רק שאני לא מבקש איזושהי תמיכה, תתמכו, תעזרו זה, אלא בואו תקנו את הסרט, בואו תקנו את סדרת הסרטים. יש באתר שלי כמעט 200 יצירות שונות, זאת אומרת, אם זה הסרטים, ואם זה הפונצ'יקים, ואם זה סרטי נשים, על תארת הקשרות שמיועד רק אך ורק לנשים וכולי. יש לנו באמת יכולת, יש לכם יכולת לתת לילדים עכשיו בסגר לצפות. לתת לנו את האפשרות ואת התמיכה לעשות את הסרט הבא, וזה משתלב נהדר. זה אומר שבעצם מי שרוצה לצפות בסרטים שלך צריך להירשם ולשלם, איך זה בדיוק עובד? יש, נכנסים לאתר של גרובייס.com, שם אתה יכול או לתמוך כמובן בסרט החדש, ולקבל מתנות דרך התמיכה, או בחמישה סרטים בזה, או בכל הסדרה,
אתם מוזמנים, אתם לבד תוכלו לראות, ופשוט באתר נכנסים, ויש לך את הצפייה לשנה שלמה, אתה יכול, בכל סרט שרכשת, אתה יכול במשך שנה שלמה לצפות אין ספור פעמים עם הילדים, ותאמינו לי שהילדים רואים את זה פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם, וזה ממש מפתיע ומרגש. והיצירה הראשונה החדשה, כמו שאתה אומר, יוסה לקמצן קדוש, מתי הסרט יוצא? אנחנו עכשיו נמצאים בתהליך ראשוני, ככה לאיזה שבועיים וחצי של השקה. מיד אחרי זה אנחנו מתארגנים להפקה. מי כמוך יודע שהדברים האלו לוקחים זמן. וכל שכן בקורונה. כן. ולא, אנחנו מקווים שעד שנתחיל את הצילומים, הקורונה כבר מאחורינו. אני עוד מעט חיסון שני, אתה יודע, זה כבר דרכון ירוק וכאלו. אני ממש מקווה באמת, בעזרת השם, שזה יהיה מאחורינו, באמת זה כבר מעיק מאוד. וכראוי לסרט קאמבק, אז קודם כל, אני פונה לכל השחקנים ששיחקו בעבר. אני, מלא אנשים פונים אליי, ויש סצנה אחת, וזה, מנחם, אני רוצה גם להגיד לך, יש סצנה אחת בבית כנסת, שאני הולך את כולה להביא מפורסמים. אני מאתגר אותך, בוא תשתתף, אני רוצה להגיד לך, מחוץ לשידור, אני אגיד לך את השמות מפה מהרדיו, שאמרו, בטח אנחנו מגיעים, אתה תופתע. מה צריך לעשות שם? שום דבר, להיות בבית כנסת. רק אני חי בבית כנסת. אז באמת, זה הולך להיות באמת סרט שכולו בנוי על געגועים ונוסטלגיה, ובאמת תמיכה מה אתה משחק את יוסלה? אני אהיה במאי, אני כמובן... לא משחק שם? לא, אין כזה דבר שאני לא אשחק. זאת אומרת, מחזירים את גרובס ושאני לא אהיה, ואברהם אח שלי, ואיציק הצעיר, ואבא שלי, וכולם חייבים להיות. אין כזה דבר שלא יהיו. אתה יודע... אבל אתה מביא גם שחקנים ממרכזים חוץ מכם, אתה אומר. כמובן, כמובן, כמובן. כבר פניתי לשלמה סדן, ונתן נתנזון, ויתר לזר, ומיכאל וייגל, ואברהם סלקטר, וכל השחקנים שבעצם הדור של הילדים, הם אלה שגדלו עליהם. גובס, יש ביקוש לזה, לדעתך היום? אני... מאוד. מאוד מאוד, יש צימאון עצום. אז מה שונה לתקופה שפעם, שהיום לא קונים דיסקים ולכן לא שווה להשקיע? היום לא קונים בגלל שאתה יודע, מחירות, יש את הצריבות, יש את הצריבות, בדיוק, יש את הצריבות, יש את העתקות, יש כל הדברים האלו. ולכן אני בעצם פונה אליכם, בא לכם דברים חדשים, בא לכם לתת לילדים, בא לכם להמשיך את הדבר הזה. כל מה שאתם עושים, פשוט קונים את זה מראש, זה הכל. ואז אם קונים את זה מראש, אתה יודע בעצם שאתה מסודר, יכול לממן את ההפקה כדי שההפקה תהיה כמה שיותר טובה. אז זה דרך האתר שלך, נכון? grovice.com? grovice.com, אתם תראו שם. חבר'ה, כנסו ל-grovice.com, יש לכם את כל האפשרויות, ואנחנו באמת שמחים לבשר שגרובייס חוזר, וזה כיף גדול להריח אותך, יהודה. תודה שבאת ושבוע מקסים שיהיה. תודה, תודה, מנחם. תמיד אני יודע שיש פה בית חם. תמיד, תמיד, תמיד. תודה רבה, יהודה גרובייס, חבר'ה. זה הכותרת של הערב, גרובייס, אחרי הרבה שנים, שהוא היה מלך הסרטים החרדי ונתן ככה עבודה, חוזר כמו גדול. מוצש חי, בואו נראה קטע של גרובייס, מה אתם אומרים? טקסי! רגע. הדוב המרקד, נשמה של ילד, נקמה יהודית, ממעמקים. מה זה אומר לכם? בי זה מעורר געגוע. געגוע לימים של הילדים שלנו היו סרטים קשירים ואיכותיים. ואני בטוח שחלקכם הייתם אז הילדים שגדלו על אותם סרטים. אני לא יכול להסביר במילים את המשפט ששמעתי כל כך הרבה בחיי. יהודה, גדלנו על הסרטים שלך. כן. אבל כבר למעלה משבע שנים שלא הוצאתי סרטים לציבור החרדי. והיו לכך הרבה סיבות. הצריבות, העתקות, מחירות פיראטיות, ובעיקר מחוסר תמיכה של קרנות הקולנוע הציבוריות. עכשיו החלטתי לעשות מעשה ולפנות אליכם, שגדלתם על הסרטים, ואתם רוצים לתת לילדים שלכם תרבות איכותית עם מסר יהודי, ובאיכות שמתאימה ל-2021. אז בואו, תצטרפו אליי לתת לילדים שלכם את מה שאתם גדלתם עליו. ואם אתם רוצים לקחת חלק בקאמבק ולהחזיר את הסרטים החרדים לקדמת הבמה, אז תיכנסו ללינק ותהיו שותפים למהפכה. ושתפו גם את החברים שלכם. ביחד נעשה את זה.